טוב, אוקיי, חלק אז- שני של כן, הדברים חלק האלה. 2. צפרדע. או! זה מוזר. צפרדפוז. צפרדפוז. טוב, תורי. כן. בום בום. ארנב. נו כבר. ותפוז. למה ארנב זה- תפוז. ארנב פוז. ארנב פוז. אוקיי, תורי. כלב שעשוי מגבינה. כלבינה. כלבנה. כלבנה. טוב, בוא נראה אותי עכשיו. בום בום. כלב. נו כבר, כלב ו... ותות. או, זה הולך להיות חמוד. אוקיי, זה לא באמת חמוד, זה נראה גועל. זה טעים. כן, גם לי בתות. פנדה, ייי. פנדה קפקייקס. איך בא לי לאכול את זה? טוב, שוב פעם תורי. בום. אוקיי. צפרדע נקניקיה? מה? מה זה? איפה הראש שלו? איפה הראש שלו? איפה הראש שלו?